אוקיי. אז קודם נקרא את הקטע החדש שאנחנו מתחילים אותו, עמוד למד ב', ספר מאמרי אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, ספר דברים, חלק א', אל תצר את מואב, שעל זה הרבי אמר, שבוכים לפרנוסה בהרחבה. אז עמוד למד ב', קודם נקרא, אחר כך אם ירצה השם ננסה להבין משהו. וכך יובן למעלה בבחינת צדיק עליון דיוסף במצרים הנעל ממש. ובזמן הגלות דצדיק עליון מלך אסור ברעתים ברעיתי מוח. ולשזה שכתוב בזוהר, דקוצ'ה בריחו בגלותה הסתליק לאלה לאלה. ופירוש לאלה לאלה בחינת מקור כל המקיפים העליונים. מבחינת העיגולים כנל ודל. והעניין הוא כנל במשל השינה, שעולים כל המוחין למידות לבחינת מקיף די יחידה כולה. כך בזמן הגלות נקרא בחינת שינה למעלה כביכול כולה, ויקץ כי ישן השם כולה. וכתיב, אורה למה תישן השם, כמו שכתוב, אלך ושוב אל מקומי כולי עצמי שלמעלה, גם מסובב הכללי, כמו שהיה הוא ושמו מלכות אין סוף. ואז יכולים גם העשר ספירות דנוגה, דעשייה לקבל כנל, כמו שהיה הוא, ושמו מלכות אין סוף, ואז יכולים גם, לקראנו, לקבל כנל בפרו. באמנם אם כל זה מתלבש בלבוש מלכות דנוגה, כמו עניין על בי שמיים כדרות, כמו כעולה כדר, כעיריות שלמה כולה, ונקרא מלך הגויים כיוסף, בחינת צדיק עליון כנל. כך בחינת צדיק עליון זה מלופש, כל דור ודור. בעשרה שרים דנוגה לברם, כמו מי זה בא מאדם כולה, כמו שהשכינה בגלות. בעשרה שרים בישראל, כמו גלו לאדם שכינה עמהם, כמו שכתוב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, שגם בחושך דקליפת נוגה מהיר כמו באור בסתרה בקדושה, בכנת שבקר שלא תשרה שכינה על הגויים. אמנם הרי גם חושך לא יחשיך כלל, ולאחר הבירור דה מקיפים דה טוב שמלבשים בלבוש סג דה נוגה, עניין הנעל ביוסף פותר חלומות. וזהו על ידי בחינת שמה החדש, מלך השמיני, אדם, קהל ודל. ויהיה לזה שהרי באמת אין שינה לפניו כלל ממש, כי לא ינום ולא ישן שומר ישראל. דומה לצבי שישן בעינו אחד, ונאור בעינו השנייה, דבר והיפוכו. כמו שכתוב במאמר אחר הזה, שזהו, בבחינת אין הפקיחה, זה לא נעים. ורמזו כמו שכתוב, אפילו בשעה שאתה מתמלא עליהם עברה, אישה וברה, זהו בגלות שנמצאת לעיבור בשיניים כל מקום, יהיו כל צרכיהם לפניך, כמו שכתוב במאמר אחר. ברוכים הבאים לכולם, ואשריכם, אשריכם ישראל, רק טוב לכל עם ישראל, ולשיעור בחסידות. הולך לזכות כל עם ישראל, לכל החיילים, לכל השבויים, החטופים, שיחזירו את כולם, את החיים ואת הגופות, ושיחזירו, ושהקדוש ברוך הוא ישמיד את אויבי ישראל, הגלויים והנסתרים. טוב, אז ככה. כך יובן למעלה כמו בחינת צדיק עליון דייסב במצרים הנעל ממש. אז זה הפרק הקודם, מי שלא היה בו כדאי מאוד מאוד להשלים אותו, זה מדבר על החלום, ומי שלא היה אתמול אז קרה דבר מאוד מדהים, גברת וולף ששיקלה את הבן שלה במלחמה הזאת, בלילה גם היא וגם הבת שלה חלמו את הבן, כל אחד חלום אחר, אבל שתיהם חלמו, ובדיוק ביום, למדנו על חלום באדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, אני לא חושב שדיברנו על חלום, כבר איזה שנה וחצי לפחות, ובדיוק אתמול זה היה.
ככה שזה יתלבש אחד בשני. אז מי שלא השלים את השיעור אתמול, כדאי להשלים. וגם את השיעור של, גם את השיעור של, של אתמול בערב, של כוח הבלי גבול בתוך הגבול, זה התחלנו ללמוד אתמול, עדיין יש עוד מה לחרוש שם, אבל גם כן כדאי לחזור על זה, כדי לא, ומי ששמע יחזור עוד פעם ועוד פעם, כדי לא לאבד את הקטע הזה, כי אם מאבדים את הקטע הזה, זה חור גדול. אז יוסף במצרים, אז כל השנים אנחנו ידענו שיוסף הצדיק זה יסוד של האצילות. ואתמול, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים לימד אותנו שזה יסוד דאק, גבוה מאוד. והיסוד דאק, יוסף הצדיק, עם כל זה שהוא דבוק ומקושר בשם יתברך בלי שום הפסק, עם כל זה הוא צריך לנהל את ערוות הארץ, את כל ה... שיהיה לכולם אוכל, שיהיה לכולם פרנוסה, וכל שאר העניינים שמלך צריך לעשות. הוא היה מלך בפועל, פרעה רק היה בתפקיד מלך. ומי שניהל את מצרים זה יוסף הצדיק. והיה צריך לנהל בגשמיות עם כל זה שהדבקות שלו בקדוש ברוך הוא לא נפסקה רגע. והוא בזמן הגלות, צדיק עליון מלך אסור ברעתים ברעתי מוחד. מה זה אסור ברעתים? שהצדיק עליון, יוסף הצדיק, שהוא מיסוד של אק, הוא צריך להתעסק עם כל העניינים של המצרים. מצרים הייתה ערוות הארץ. ואם, אז זה מלך אסור ברעתים, ורעתים זה, זה כבלים. אז מה זה רעתי, באיזה רעתים ברעתי מוחה? שהוא צריך להתעסק עם, הוא צריך להתעסק עם כל העניינים של מצרים, שזה ערוות הארץ, אבל מצד שני לא להפסיק את האיחוד וההתקשרות שלו בקדוש ברוך הוא באור אין סוף, אפילו לא חלקי כרגע. כולי, שזה שכתוב בזוהר, דקוצ'ה בריחו בגלותה, הסתליק לילה לילה. מה זה הסתליק לילה לילה? שהאור חוזר למקור שלו. שהאור חוזר למקום שלו, לא שהוא אין אור, נעלם האור. זה לא כמו האור פה, יש לך אור בחדר, עכשיו אתה סוגר את המתק, זהו נגמר האור. שם אין דבר כזה ב... אלוקות שנגמר האור, אלא הוא פשוט חוזר למקור שלו. וכמו, תמיד תזכרו, כמו כוכב שחור, חור שחור. פירוש לילה לילה, בחינת מקור כל המקיפים העליונים. נכון, נכון, באמת. אז לאן הוא עולה, בחינת מקור כל המקיפים העליונים? נכון, צודקים. זה בחינת העיגולים כנ"ל ודי למבין. אז איפה זה עולה? לאיפה מסתלק האור? מסתלק וחוזר למקום שלו. לא שהוא נעלם, חס ושלום. לבחינת מקור כל המקיפים העליונים, לבחינת העיגולים כנל ודל, ומה המקור של העיגולים? זה האור אין סוף. והעניין הוא כנל במשל השינה. מה קורה בשינה? בשינה הכוחות החיצוניים נעלמים, ראייה, שמיעה, ריח, דיבור, מישוש, זה נעלם.
אבל כל הכוחות הפנימיים עובדים, המוח עובד, הלב עובד, הריאות עובדות, הכליות עובדות, גנבי הדרך. אז בשינה שואלים כל המוחין מידות לבחינת מה קבטי חידה, לאיפה זה עולה? כל ה... בזמן השינה, לאיפה עולים המוחין והמידות? למקיף של היחידה. הרי זה כוחות של הנפש. כן, נכון, אם יהיו את הכפל. כך, בזמן הגלות, נקרא בחינת שינה למעלה כביכול, כמו ויקץ כי ישן השם עולה. תכתיב, בזמן הגלות נקרא בחינת שינה למעלה כביכול, כמו ויקץ כישן השם וכתיב, אורה למה תישן השם, וכמו שכתוב בהלכה ואשובה אל מקומי ולעצמי, שהוא למעלה גם מסובב הכללי, אז זה למעלה מהסובב הכללי. מי זה הסובב הכללי? הסובב הכללי זה הסובב של היחידה. אז מי זה למעלה מהסובב הכללי? למלכות של הצפירות הגנוזות שבאמסוף. כמו שהיה הוא ושמו מלכות דאמסוף. אי לפני הקו, אי לפני החלל, ששווה מקום פנוי. ואז יכולים עשרה שרים דנוגה, השבעים, עין. לא עשר. ואז יכולים גם השבעים שרים דנוגה דעשייה לקבל כנל בפרעו. למה? נכון, עושה דרך. למה הם יכולים לקבל? כי לגבי המקיף אין, זה לא משנה לו אם הוא מקיף לאצילות, לבריאה, יצירה, עשייה. הדוגמה שנתתי על זה הרבה פעמים, ברגע זה יש מנורה דולקת מעל הראש. לא מהירה רק על הראש, היא מהירה בשווה על הראש ועל הנעליים, בשווה. נכון, המקיף נותן בשווה. לכן, הוא יכול להעיר גם ל-70 שרים של נוגה. 70 שרים נמצאים, ה-70 שרים נמצאים בנוגה. ואומנם אם כל זה מתלבש בלבוש מלכות דנוגה, אז מי מתלבש? האור האלוקי מתלבש בלבוש מלכות דנוגה. נוגה זה קליפה, שם זה סוד עץ הדעת טוב ורע. אז הפסוק שמתאים לזה כמו עניין אלביש שמיים כדרות. שמיים זה האור האלוקי, וכדרות זה המלכות דנוגה שמלובש בה האור האלוקי. למה כדרות? כדרות זה חושך. למה כדרות? כי זה קליפה. אומנם זה קליפה שיש לה אפשרות להידבק לטוב, ועץ הדעת טוב ורע, אבל בסופו של דבר זה קליפה. אז לכן, על בי שמיים, שמיים, זה האור האלוקי, כדרות. וכמו כעלה כדר, קריות שלמה, וכולי, הוא נקרא מלך הגויים, כי יוסף בחינת צדיק עליון כנר. יש פה כמה דוגמאות לאותו דבר. כך בחינת צדיק עליון זה, מלובש בכל דור ודור, ב-70 שרים דנוגה. השבעים שרים של השבעים שרים של אומות העולם, איפה הם נמצאים? באיזה מקום? השבעים שרים של אומות העולם, איפה הם נמצאים? בקליפת נוגה. משם הם משפיעים לאומות שלהם.
אבל עם ישראל צריך לברר את כל השבעים אומות, וגם לברר את המלאכים שלהם, את השבעים מלאכים שלהם, את השבעים סבים שלהם. לבררם כמו מי זה בא מאדום כולה. מי זה בא מאדום? אדום זה גלו לאדום שכינה עמהם, זאת אומרת אדום זה המתברר, אותם צריכים לברר. את אדום צריכים לברר. כמו שהשכינה בגלות ב-70 שרים בישראל, כמו שגלו לאדום שכינה עמהם, אז כמו שהשכינה נמצאת בתוך הגלות, אבל הם לא יכולים לגעת בה. למה הם לא יכולים לגעת בה? כי אלוקות, והם קליפות. לא יכולים לגעת בה. לא יכולים לגעת בשכינה. והגלות של, שהיא נמצאת בתוכם, זה כמו משהו חיצוני עליה. זה כמו... איזה דוגמה אפשר לתת? שמישהו נמצא בשביעה, אבל הוא לא כמו האסורים עכשיו, אבל הוא יכול ללכת די חופשי ואין רשות לשומרים לגעת בו, אבל לצאת מהאי שהוא נמצא בו הוא לא יכול. זה משהו בערך, משהו כזה, זה לא בדיוק. הקליפות לא יכולים לגעת בשכינה. אם החיה הוא מעבר אותם, איך הם יגידו בו? אם מעליהם לאין ארוך. עכשיו, בתוך הגלות הזאת, יש גלות פרטית של הנשמה האישית, הפרטית של הבן אדם, בתוך העבירות הפרטיות שלו. ויש גלות כללית של כלל עם ישראל, של השכינה, בתוך הקליפת נוגה של ה-70 שרים. ברור שכל מה שאנחנו עושים, תורה ומצוות, אנחנו מוצאים אותה עד שיגיע המידה שאליה צריכים להגיע, ולכן זה, אם היינו עובדים יותר טוב, אז היה כבר מזמן, והיות ולא כל כך עבדנו כל כך טוב, אבל גם האיסורים מורידים, גם האיסורים מורידים מהמשקל, מהמידה, אז ככה ש... זה מתקרב לסיום. כמו שהשכינה בגלות ב-70 שרים בישראל, כמו גלו לאדום שכינה עמהם, כמו שכתוב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, שגם בחושך דקליפת נוגה, מאיר, כמו באור דסיטרא דקדושה, וכנ"ל שביקש שלא תשרה שכינה על הגויים, משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, ששכינה לא תשרה על הגויים. אבל המשפט הראשון שכתוב פה, שבתוך החושך של הקדושה, יש את האור האלוקי, ולגבי האור האלוקי הזה, זה לא מסתיר כלום. החושך של הקליפה לא מסתיר כלום. לגבי האור האלוקי, לגבי אותו אור שבסיטרא דקדושה, בצד הקדושה, אותו אור בתוך הקליפות, וכן. והם לא יכולים להחשיך אלוקות. קליפות לא יכולים, הן יכולות להסתיר לנו על הקדוש ברוך הוא, אבל הן לא יכולות לגעת באלוקות. זה משהו אחר לגמרי, זה נבדל מהם באין ערוך. לא, אין להם שום שליטה על הקדושה. יש להם יניקה קצת, אבל לא יניקה של הקיום שלהם. הרי זה ככה הקדוש ברוך הוא תכנן, שיהיה להם חיות בקדושה. אז, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, שגם בחושך דקליפת נוגה מאיר כמו באור, דסיטרא דקדושה, של צד הקדושה. וכנ"ל שביקש שלא תשרה, משה רבנו ביקש שלא תשרה שכינה על הגויים. אמנם הרי גם חושך לא יחשיך כלל. לעומת השכינה,
לעומת האור האלוקי, שום חושך לא מסתיר לה. והוא, לאחר הבירור, דמקיפים דתו. אז זה מה שאנחנו עושים, העבודה שלנו זה אורות דתו בכלים דתיקים. עכשיו, כל העניין הזה של שבירת הכלים, תפילת הניצוצות, לאן זה נפל הכל? זה נפל לתוך נוגה. זה נפל לתוך נוגה, ומשם זה העבודה של הבירור. תנו לי דוגמה, מופיע באחד הספרים שלה. תנו לי דוגמה לנשמה שזה פעם ראשונה שיצאה מהקליפות, לכן היה לה כל כך קשה בעולם. מין נשמה ענק, נשמה חשובה מאוד מאוד. מי יצא פעם ראשונה מהקליפות? כך כתוב בכתבי הריב"ל. וכן היה לו עבודה קשה מאוד פה בעולם. נו? לא, הדבר על הכן זה נשמה חדשה. הרבה לפני, זה כתוב בספר שלנו, אחד הספרים שלנו, מאוד מעטים בו. משבי זה היה גלגול של משה רבנו. דוד המלך זה היה נשמה שיצא פעם ראשונה מהקליפות, לכן היה לו עבודה נוראית פה בעולם. איך רדפו אותו על מנת להרוג, לא סתם רדפו אותו. ועם כל זה הוא מחל לכולם. אז מי שהוא מוכל לכולם, הרי הוא חסיד. מה דוד המלך כותב בתהילים? אתם יודעים תהילים יותר טוב ממני. מה הוא כותב שם דוד? יש כמה דברים שהוא כותב, אבל כי אני, חסר פה מילה, כי כי, נו, איך קוראים לזה שנותנים לילדים למלא מילה, יש לזה שם. יפה, כי חסיד אני. יפה, כל הכבוד. אתם עוד מעט גומרים לי את המגש של החצ'פורי. אז זכיתם בחצ'פורי. אז כי חסיד אני, איך בן אדם? אם אדם הוא חסיד, הוא אומר על עצמו, אני חסיד, זה הפך החסידות. אם אדם הוא חסיד, הוא אומר על עצמו, אני חסיד, זה הפך החסידות. אלא מה זה החסיד הזה, שזה באמת לא הפך החסידות? שהוא מחל לכולם. מי שמוחל לכל מי שפוגע בו, הוא חסיד. מי שמוחל לכל מי שפגע בו, הוא חסיד. דוד המלך היה נשמה, פה אני אגיד לכם משהו שאמרנו לכם כבר, אבל לא כולם היו, דוד המלך היה נשמה בלי חיים. אדם הראשון נתן לו 70 שנה, ואחרי זה התחרט, ואז אברהם, יעקב ויוסף השלימו לו ל-70 שנה. אז הם נתנו לו חיים מהחיים שלהם, והם חיו פחות. עכשיו, דוד המלך היה אחד הנפשות, הנשמות הכי נמוכות שידעו אי פעם לעולם. ומרוב שהוא עבד חזק את הקדוש ברוך הוא, הרי אמרנו לכם איך זה עובד. אתה, נגיד מישהו קיבל נפש דה נפש, אז אחרי זה מקבל רוח דה נפש, אחרי זה נשמה דה נפש, ואחרי זה חיה דה נפש, ואחרי זה חידה דה נפש, ואז הוא מקבל נפש דה רוח. אחרי זה רוח דה רוח, אחרי זה נשמה דה רוח, אבל זה הדרך. אז דוד המלך קיבל את אחת הנשמות הכי קטנות שהיו אי פעם בעולם, ואז הוא הגיע עד דרגת נפש דה משיח הכללית של עם ישראל. מי היה נפש דה משיח עוד בדורות אחרי זה? בעל שם טוב הקדוש. ומי היה בחינת רוח? האור החיים הקדוש. תבינו איזה דרגה הוא הגיע, ועד שדוד המלך נקרא איש האלוקים. לא משחק איש האלוקים, היה נביא. כל זה היה על ידי עבודה קשה מאוד מאוד מאוד. הבנו? אז כל זה בשביל בירור
נכון. גם הם לא, כל האדמו"רים של חב"ד לא עברו חיים קלים. כל אדמו"רי חב"ד ללא יוצא מהכלל, כולל הרבי, היו בבית סוהר. הרבי היה יום אחד בבית סוהר. והיו דברים אחרים שנראו לו את החיים. הוא כמובן לא התרגש מזה, אבל עשו לו חיים לא פשוטים. אז כל העניין של העולם, האורות של התוהו שנפלו, הרפ"ח ניצוצים, זה הכל נפל לתוך הנוגה. ולמטה מהנוגה גם כן. כל העבודה שלנו היא, כל העבודה שלנו היא לברר את הנוגה. איך? בחוכמה יתבררו. מה זה? חוכמה זה ביטול. אז אם דיברנו על ביטול, היום שלחתי לכם סרטון קצר של הרב גינזבורג שליטה, שיהיה לו הרבה שנים שונים תראות תוך בריאות איתנה, ומדבר על זה שבחב"ד לא מדברים הרבה על שפלות. אז מה, לא דורשים שפלות? שפלות זה ביטול. אז איפה הרבה במקום... בחסידויות האחרות מזכירים את המילה שפלות המון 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 פעמים, המון. אז איפה בחב"ד ברבה זה מוזכר שפלות? קבלת עול מלכות שמיים. אז אתם יכולים לכתוב שפלות שווה ביטול שווה קבלת עול מלכות שמיים. והרבה דרש עול מלכות שמיים אלפי פעמים. הרבה דרש קבלת עול מלכות שמיים אלפי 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 פעמים. תקלו בשיחות ובמאמרים כמה פעמים הרבה מבקש קבלת עול מלכות שמיים. והוא לאחר הבירור דמקיפים דתו, אז על בי שמיים כדרות, שמיים זה מקיפים דתוהו, אז תכתבו, על בי שמיים כדרות, על בי שמיים כדרות, כדרות, שמיים שווה מקיפים דתוהו, כדרות נוגה, כדרות שווה נוגה. כדרות, כדרות. שמקיפים דתוהו שמלובשים בלבוש שק דנוגה, כנ"ל. אלביש. אלביש, אלביש שם, אלביש שמיים כדרות, אלביש. זה השק דנוגה, האלביש הזה זה על שק דנוגה. דמקיפים דתוהו, שמלובשים בלבוש שק דנוגה, כי עניין הנעל ביוסף פותר חלומות. אז יוסף פתר את החלומות, ככה הוא תיקן את מצרים. אז יוסף, איך הוא, במה הוא השתמש כדי לתקן את מצרים, שזה על ידי בחינת שמה החדש, שמה החדש, והשם של עולם התיקון, שמתקן את שם בן של עולם התוהו, שמה החדש, וזה המלך השמיני, הדר כנ"ל ודי למבין. מה זה הכנ"ל הזה? בשיעור הקודם למדנו שהמלך השמיני, אז אמרנו שזה בינה, ובבינה לא נשבר הכל, רק קצת ירד המידות שלה, אבל היא עצמה נשארה, וככה יהיה גם בבחינת אדר המלך השמיני, זה גם שווה מלך המשיח. זה יהיה אותו דרגה.
וראייה לזה, שהרי באמת אין שינה לפניו כלל ממש, לפני השם יתברך אין שינה, כי לא, כי הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, ודומה דודי לצבי, אז זוכרים, למדנו לפני זה שנתיים, למדנו את כל המאמר הזה של דומה דודי לצבי, דומה דודי לצבי, שמה הצבי, איך הצבי ישן, עין אחת הוא ישן, עין אחת הוא ער, למה? שלא יבוא אריה ויוכל אותו. הוא לא רוצה להיות סעודה של אריה. אז עין אחת סתומה, עין אחת פקוחה, ולמדנו את זה באריכות. ודומה לצבי שישן בינו אחד, עין אחת ישנה, ונאור בינו השנייה, עין השנייה פתוחה, שזה דבר והיפוכו, כמו שכתוב במאמר אחר, שזהו בחינת אין הפקיח העיניים פקוחות, דלא נעים שלא ישן, נעים זה ישן. ורמזו במה שכתוב, אפילו בשעה שאתה מתמלא עליהם עברה, שאתה כועס על שלום על עם ישראל, כאישה הוא ברא, שלא צירי לידה, לא נעים בכלל. שזה, אתם יודעים את זה יותר טוב ממני. אבל אני יודע מה שכתוב, ואמרנו לכם את זה, רבי נחמן ברסלב. רבי נחמן ברסלב אמר, שאם האיש היה צריך לעבור צירי לידה, הוא היה מת. אז לגברים, תדעו להעריך את אשת חיל שיש לכם בבית, שעברה כך וכך פעמים בשביל הילדים שלכם. ומכבד את האישה. שתוק וכבד. כאישה הוא ברא שזהו בגלות שנמשל לאיבור, אז הגלות זה כמו איבור. בשינה. מכל מקום יהיו כל צרכם לפניך, כמו שכתוב במאמר אחר. טוב, עד כאן להיום. אם מחר לא בטוח שיהיה שיעור, אולי לנדף. אם זה יהיה, זה יהיה יותר מוקדם. שיהיה לכולם כל הברכות, כל הישועות, ובעזרת השם נתראה בערב. כל טוב סלע לכולם.